שלא שואל את עצמו, האם הילד שלי באמת מספר לי את כל מה שעובר עליו בבית הספר? האם אולי מרביצים לו, אולי מתעללים בו והוא שותק? והתשובה, במקרים רבים, נמצאת ביוטיוב. בשנים האחרונות הילדים שלנו לא מסתפקים רק להתעלל בתלמידים הלא מקובלים בכיתה, הם גם מצלמים את ההתעללות הזאת בסלולר ומעלים אותה לאינטרנט, וזה יכול להיות הילד שלכם. כתבתה של יפעת גליק. הסרטון הזה צולם באחרונה במהלך שיעור פיזיקה בבית ספר תיכון מוכר במרכז הארץ. התלמידים משועממים, המורה בדיוק יצאה מן הכיתה. אחד התלמידים, תיכוניסט בחולצה כחולה, בודק שהמורה לפיזיקה לא מתכוונת לחזור בקרוב, מתרומם, ניגש ונותן מכה חזקה לאחד התלמידים שיושב באחת השורות הראשונות. אחר כך הוא ניגש לתלמיד אחר בחולצה לבנה. גם הוא זוכה ממנו למכה משפילה. עכשיו מגיעים שני תלמידים נוספים אל תלמיד אחר שיושב ולומד, וחובטים את ראשו שוב ושוב בשולחן הכיתה. סדרת המכות מתועדת במצלמת טלפון סלולרי רועד על ידי אחד התלמידים שיושב בספסלים האחוריים. היא מתקרבת כבר ל4,000 צפיות. כל מי שהרגיש שאי פעם במהלך לימודיו לא מקובל חברתית, זוכר בוודאי היטב את תחושת חוסר האונים ההיא, כאשר הילדים לכיתה הכריזו עליו חרם או התנכלו לו בחצר בית הספר. אלא שבשנים האחרונות, ככל שהתקדמה טכנולוגיית הטלפונים הסלולריים, לבשה התופעה הזאת מימדים קשים הרבה יותר. תלמידים בחטיבות הביניים ובתיכונים מכים, משפילים ומקללים את חבריהם לכיתה, מצלמים את ההתעללות במכשיר טלפון נייד, ועד סוף יום הלימודים מעלים את הסרטון לרשת האינטרנט. הסרטון הזה למשל זכה ברשת לכותרת כיסא לתוך הראש. יש לו כבר יותר מ-32,000 צפיות. כמה שנים אתה כבר מצלם את הסרטונים הללו? שנתיים מאז שקיבלתי את הפלאפון עם המצלמה. התחלת? כן. חייב מצלמה. תמיד שזה קורה, איפה המצלמה, איפה הוא שיצלם? איפה הוא שיצלם, איפה הוא שיערוך את הסרטון. אותו רגע שמשהו קורה, עומד לקרות, אני מריח איזה סרטון טוב, אני לוקח מאחד החברים פלאפון, מתחיל לצלם. זה פה מצולם הסרטון שקוראים לו כותב זעזוע מוח, כל זה באמצע שיעור. רק אחרי הסרטון המורה אמרה לי מה עשיתם, אמרתי לה כלום שטויות, והמשכנו את השיעור כרגיל. בשבועות האחרונים מצאנו באינטרנט מאות סרטונים כאלה. רובם תחת הכותרת ילדי קפות. חלק מהילדים מצולמים בהפסקה, חלק אחר מצולם במהלך השיעור מתחת לאפה של המורה. היו תלמידים שסיפרנו להם שאנחנו מתעניינים בסרטון שצילמו, והם מיהרו להסיר אותו מהרשת. כדי לתעד את מעשי האלימות וההתעללות, הילדים הפוגעים מתנהלים בקבוצות היררכיות עם חלוקת תפקידים מסודרת. אני לפעמים די לוקח חלק בהצקה גם, כאילו באירוע עצמו, זה שגורם לזה. הוא זה שמזהה מצב, אז ישר מארגן את העניינים ולוקח את זה לידיים. רוב הפעמים אני מצלם, אני אוהב לצלם, אני עושה את זה טוב. לי קוראים המתעד. ואם ילד לא רוצה שתעלה? הילד שתעללו בו? כן. אין לו זכות דיבור בכלל, אין לו דעה. לא שואלים אותו? לא, ממש לא. מה שמפתיע הוא שבני הנוער לא רואים את התופעה באור שלילי כמו שאנחנו מבוגרים רואים אותה. שמעת, אמרו בחצר בסדר, אז קיבלתי, פעם כפקפתי, פעם קופקפתי, וזה בסדר. ופה אני מודאג יותר, אני מודאג מהעניין שבני הנוער לא רואים באמת שיש בזה בעיה. היד שלו, מה היד שלו? יש סרטון שאנחנו סוגרים ילד בתוך ארון של הזרנוקה, של הצינור כיבוי, וחוסים אותו עם השולחן, בעצם כמה ילדים מתארגנים גם עם השולחן וגם עם הידיים נותנים לו לצאת. די, מסכן.
עכשיו שאני מסתכל על זה, פשוט לא מבין איך הצלחתי בכלל לעבור את כל הדברים האלה בצורה כזאת. וו הוא תלמיד תיכון מאזור הצפון שסובל ממוגבלות פיזית קלה. הילדים המקובלים בכיתה זיהו מיד את החולשה שלו. הלכתי עם כמה אנשים לאיזשהו מקום ופשוט הורידו לו את המכנסיים ודרכו עליהם. וזה היה רגע כאילו שאחד הרגעים הכי מביכים שקרו לי בחיים. פשוט לא ידעתי מה לעשות עם עצמי באותו רגע. את חלק מהמעשים תיעדו הילדים בבית הספר בצפון באמצעות מצלמה של טלפון נייד. זה פשוט היה איום, אני אראה את התמונות שלך באינטרנט, תראו, הנה הילד באינטרנט, ומין צחוק כזה, ומיד כששמענו על זה, כשהילד סיפר לנו, אנחנו נקטנו פעולה חריפה והפסקנו את זה מיידי. רק בזכות התערבותה שלהם נמנעה הפצתו של הסרט על בנה ברשת. אבל בסופו של דבר, במקום שהתלמידים המתעללים יענשו, נאלצה המשפחה לעקור מהיישוב שבו התגוררה למקום אחר, לבית ספר חדש. למה אתה מעלה את זה לאינטרנט? שוב, בשביל הצחוקים. כאילו, גם בשביל הקטע שיעור של זה גם אני. זה די מוניטין כזה. וגם, שוב, בשביל שאנשים יראו וצחוקים וזה מגניב. הפרסום, ההקשבה, תשומת הלב לפוגע, לילד האלים שהוא זוכה לה באמצעות במה ומיקרופון וטלוויזיה באינטרנט, זה הדבר העיקרי שגורם לו את המשיכה לשם. מנהלי הרשתות החברתיות נמנעים בדרך כלל מלצנזר סרטונים, גם אם אלה קשים, אלימים ופוגעניים במיוחד. ואם לא די בכך, בחודשים האחרונים הוקמו מאות קבוצות בפייסבוק נגד אותם ילדים חלשים, ילדי הקפות. זה סתם בדיחה שעוברת עם הזמן, נגיד שבועיים, חודש. יש דברים שהם באמת מצחיקים שזוכרים אותם ליותר. אבל בכללי זה כל פעם יש איזה קטע עם מישהו אחר ואז צוחקים על זה. מה הייתה הכותרת של האתר? ילד כאפות, לא זוכר נכון. אני בטוחה שאותו ילד שהוא הילד כאפות, גם אם הוא משים את עצמו כביכול שזה צחוק וזה נחמד לו ולמה לא, הוא בעצם משלם פה איזשהו מס חברתי מאוד מאוד כבד כדי להיות מקובל ושיראו אותו ושהוא יהיה אינסייד ולא אאוטסיידר. בחלק מן הסרטונים הילדים עמוקים ממשיכים לחייך אל המצלמה מתוך הבנה שבכי או התנגדות רק יגבירו את ההתעללות, או מתוך מחשבה שאם ישתפו פעולה יהפכו גם הם, אלה שנמצאים בתחתית הסולם החברתי, למקובלים. שהם משתתפים או שהם פשוט פסיביים. לדוגמה, לקחו ילד מסוים, כפתו אותו לעמוד, 30 ילדים היו מסביב, ילד אחד בלבד עשה את זה. כפתו אותו לעמוד, אותו ילד שקפץ אותו השתין עליו, ו30 ילדים עמדו והסתכלו, לא פצו פה, לא מחו, לא אמרו לילד להפסיק, ולא הלכו להגיד לאף אחד מהמורים. אני מניח שרוב הילדים שעושים את זה לא מעלים על דעתם שעצם העלאת הצילום או הסרטון לפרסום מסבך אותם עם עבירה פלילית, ועבירה פלילית לא פשוטה. תפסו אותי כמה פעמים מצלם, אמרו לי תסגור את הפלאפון, זהו, נגמר הסיפור. וזה לא אומר שנרתעתי. תגובת משרד החינוך. החוזר האחרון של מנכ"ל משרד החינוך מגדיר את הצילום ללא רשות ואת העלאת הצילומים לאינטרנט כאלימות חמורה. כל אלימות תטופל במלוא הרצינות והתלמידים שיפעלו באופן זה יענשו. יש לקוות שעכשיו, כשאנחנו טיפלנו בזה ועיתון הארץ טיפל בזה לפני כשבועיים, מישהו סוף סוף יעשה משהו.